הגמל הוא חיה מאוד חסכונית. יכול לחיות ימים שלמים בלי אוכל ובלי מים. האם פז'ו 107 היא סוג של גמל מכני? היצרן פז'ו טוען שכן, 24 קילומטרים לליטר. יצאנו לנסיעת מבחן לבדוק כמה זה באמת. המנוע הוא 3 צילינדרים, 1,000 סמ"ק, וחסר לו כוח. בתוך העיר אולי זה פחות מפריע, אלא אם כן אתם אוהבים ככה לתת רייסים ברמזורים. מחוץ לעיר, בטח בכבישי הערים, זה ממש מבאס. כי חוץ מזה, זה אחלה אוטו, באמת, גם מחוץ לעיר, מאוד מאוד נוח, מפתיע לטובה בנוחות שלו. אני עכשיו מזנק. ובקושי עכשיו 50 קמ"ש, הרגשתם את הטלטול מעברת ההילוכים. 70 קמ"ש, אפשר למדוד פה את התאוצה, לא בשניות אלא בשעות כמעט. צריך לוח שנה בשביל למדוד פה את התאוצה. הצלחנו לעקוף קטנוע, הצלחנו לעקוף קטנוע. יש לי פה גיר רובוטי, לא משהו, עם שליטה ידנית. עדיף לשלוט בהילוכים באמצעות המנופים מאחורי ההגה, ולא לתת למוח הרובוטי המעוות להחליף את ההילוכים על דעת עצמו. כי זה יוצר המון טלטולים, ממש טלטולים. אפשר לשים פה איזה עציר שלא רוצה לגלות את הסודות, עציר ביטחוני. פשוט להסיע אותו קצת, ועם הטלטולים אני בטוח שהוא יגלה הכל. גם מה שהוא לא יודע הוא יגלה. מה לגבי תא המטען? אני לוקח את התיק הזה שהוא תיק גדול, שימו לב שהצבע מתאים לצבע המכונית, איזה השקעה. פותח את תא המטען ו... מספיק בקושי, צעצוע של תא המטען, אבל צעצוע חמוד. מה לגבי צריכת הדלק במבחן? 16 קילומטרים לליטר. לא רע, לא רע בכלל. לסיכום, אהבתי מאוד את הפז'ו 107. הבעיה העיקרית שלה, הגיר הרובוטי והמנוע החלש. ההמלצה שלי, קחו לכם אחת, אבל רק בגרסת הגיר הידני.